אחר הצהריים טובים לחברת הכנסת שלי יחימוביץ', המחנה הציוני, שלום לך. היה מאוד סוער כאן קודם, ואולי נתחיל בדיוק בנקודת הסיום שם. יש איזשהו פער, ראינו את ראש הממשלה, כמו שאומרים, נלחם על חייו, על האמת שלו בכנסת, ורואים שהוא לחוץ, ומתפרסמות עוד ועוד ידיעות, עוד ועוד פרשיות, עוד ועוד ציטוטים, ובכל זאת יש תחושה שאתם לא מרוויחים מזה. זאת אומרת שהתמיכה בו היא עדיין תמיכה חזקה, ומי שאולי מרוויח מזה זה יאיר לפיד. שהאפקט הוא הפוך, זה מה שמדהים. אני לא בטוחה שהאפקט הוא הפוך, ואני בטוחה שיש הרבה אנשים, גם בקרב הימין, גם בקרב הימין הרך, שהם שומרי חוק, ואני יודעת שאני אמורה לקפוץ על ההזדמנות כמוצאת שלה על רב, אבל באמת באמת אני מאמינה שלא מדובר בענייני ימין ושמאל, ולא מדובר בעניין פוליטי, מדובר בענייני שחיתות ותואר מידות, וסביב ראש הממשלה מרחפים קצל אפשרות של שלושה כתבי אישום, אולי פחות, אני לא יודעת. מדובר בחקירה מאוד מאוד רצינית, שמתנהלת בידי משטרה שבראשה עומד אדם שמינה ראש הממשלה בעצמו, ומי שיחליט יהיה יועץ משפטי שראש הממשלה מינה בעצמו. לכן לקחת את זה למחוזות של הדיון הפוליטי, זה להחליש את הקייס, כי בסופו של דבר יש מושחתים בימין ויש מושחתים בשמאל. אבל כבר מהדברים שדלפו מהחקירות, מהציטוטים לכאורה של, מה שהראה שם, אנחנו רואים את הסקרים, אנשים חושבים שנפל דופי בהתנהגותו, ועדיין אין הון פוליטי מהעניין הזה, האופוזיציה לא... אני לא פרשנית סקרים, יש לי השקפת עולם, יש לי ערכים. לא, אבל את יודעת אולי איפה אתם טועים. כשמנהיגים סורחים ועושים דברים מושחתים, והם בחקירות, ומה שראינו אתמול באותה שעת שאלות היה תצהיר של חשוד בחקירה למשטרה, ואני חושבת שידיי נקיות, כי גם כשהייתי חלק מהקואליציה שבראשה עמד אהוד אולמרט, ולכאורה הוא היה לרגע נסיך השלום, גם אז תבעתי שיעשה צדק, והצדק יצא לאור. לכן הפוליטיקה לחוד וכתב האישום לחוד, אם יהיה כזה, אם תהיה הרשעה, ובכל מקרה אני יכולה להגיד גם בלי כתב אישום, שמדובר בשחיתות דוחה ביותר, ובהתנהלות שהיא מעוררת סלידה, שלא הייתי רוצה לראות אצל שום נבחר ציבור. אלטרנטיבה פוליטית זה כבר סוגיה אחרת. אני רוצה לבוא איתך לנושא אחר בשותך. אמיר פרץ הכריז שהתמודד על רשות מפלגת העבודה, אבי גבי נכנס למרוץ, וכנראה, ככל הנראה גם הוא צפוי להתמודד על רשות העבודה. אראל מרגלית הכריז שהוא יעשה זאת, מן הסתם מר הרצוג, אולי גם הוא ירצה להתמודד וכו' וכו'. לאן פנייך נשואות? אני ממש, אתם מראיינים נורא נורא מיומנים, אבל אני מציעה לכם לא לבזבז זמן על זה. פשוט כי עוד לא החלטתי. באמת לא החלטתי, את חושבת על זה הרי. אבל את חושבת גם על ההסתדרות. בוודאי, אני חושבת על, אני נמצאת כרגע בצומת שבה אני צריכה להחליט לאן אני פונה, לעבר יעדים שהם אטרקטיביים ומעניינים וחשובים בעיניי, במידה כזו או אחרת, כל אחד מהם. וזה צומת דרכים פוליטית שאני צריך להכריע בה ממש בשבוע הקרוב, ובאמת, באמת... צפויה הכרזה בשבוע הקרוב. בשבוע הקרוב? באמת עוד לא החלטתי. אז תזמיני אותה בשבוע, לא. ישב כאן אמיר פרץ, נדמה לי, לפני שבועיים, והוא תומך בך מאוד, ואתם התקרבתם בזמן האחרון, אבל בכל זאת בהסתדרות הוא יתמוך באבי ניסנקורן. זה יפגום בברית ביניכם? אני שומרת על יחסים טובים ומצוינים עם כל חבריי לסיעה. גם אל תשכחו שיש כבר רשימה של לפחות שישה או שבעה מתמודדים, ואני לא הולכת להתחשבן עם אף אחד מהם, ובסופו של יום, או שאני אתמודד בעצמי, ויש לי סיכויים מאוד מאוד טובים גם לנצח, שום דבר לא בטוח אם אני אתמודד, או לחילופין, במקרה שאני לא אתמודד, אז אני כמובן לא יושב על הגדר ואני אתמוך באחד המתמודדים, אבל עוד חזון למועד, ואני חושבת שיהיו עוד מתמודדים שיראו את עצמם ראויים, וזה בסדר, זה סבבה. אז בוא, ככה מתנהלת מפלגה דמוקרטית. בואי נדבר על מפלגת העבודה, אבל התחושה הזאת שאת החלק הארי של המנדטים שלכם לקח מר לפיד, והוא נתפס כרגע, לפחות, שוב, אלה סקרים, והסקרים אנחנו יודעים למה הם שווים, אבל עם זה אנחנו צריכים לעבוד. יש תחושה שהוא האלטרנטיבה למר נתניהו, ואילו מפלגת העבודה הפכה ללא רלוונטית בעיני הציבור. איך הגענו למצב הזה? קודם כל, למרבה הצער, נכון, יש תחושה כזאת, אני נאלצת להסכים איתך. אני, בעיניי, הקשל הכי הכי משמעותי, זה העובדה ששוב ושוב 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 התנפצנו אל ממשלת נתניהו, והציבור עוד לא נרפא מזה, כי נורא קשה להאמין למפלגה, טובה ככל שתהיה, ויש לנו ח"כים מדהימים, באמת,
שורה של אנשים בולטים, עושים דברים משמעותיים, אנשים ערכיים. כלומר, הניהול מסע ומתן הקואליציוני הוא מה שפגע אנושות במפלגה? זה גם הניהול מסע ומתן הקואליציוני חוזר ונשנה, וגם התחושה המוצדקת של הציבור, שבסופו של דבר, המפלגה שאמורה להיות אלטרנטיבה, רוצה להיות חלק מהשלטון. אז איך אפשר להאמין למפלגה שהיא רוצה להחליף את השלטון, אם היא כל זמן מתנפצת על שעריו ורוצה בכל מחיר להיכנס לממשלה? אני חושבת שאנחנו משלמים על זה מחיר מאוד מאוד כבד. אני לא חסידה של יאיר לפיד בלשון המעטה. אני לא רואה שם אידיאולוגיה. אני רואה שם טשטוש מוחלט והנפקת דעות לפי סקר ולפי טרנדים. אני לא רואה בזה מנהיגות. מנהיגות היא לפעמים לומר גם את הדברים שהציבור לא רוצה לשמוע. ואני מאמינה שלעקביות יש תמורה. ובעניין הזה אני חושבת שעוד לא פסה תקוותנו. אפשר להתיישר, אפשר לחדד מסרים, אפשר להיות אלטרנטיבה, ואני בסוף בסוף, אני מאמינה בערכים של תנועת העבודה, אני מאמינה בסוציאל דמוקרטיה, בלהיות שוחרי שלום ציונים, ועוד קשת שלמה של דעות שבסוף תזכרו, יש רק מפלגה אחת שמחזיקה בהם היום בכל המכלול הזה. וזאת המפלגה שאני שייכת לה, גם כשהיא לא במצב מזיר. אנחנו נמשיך את השיחה, אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצרה, אחריה נשאל את חברת הכנסת יחימוביץ' מה דעתה על מהפכת הקנאביס, ועוד נושאים. תודה שחזרתם אלינו. שוב שלום לחברת הכנסת שלי יחימוביץ'. אנחנו ברשותך רק נביא תגובה של אגף הביטחון במשרד ראש הממשלה לגבי הנהגים שנזכרים ליאיר ואבנר נתניהו ככל הנראה. סידורי ההסעה והאבטחה נקבעים על ידי אגף הביטחון במשרד ראש הממשלה בהתאם לצרכים המבצעיים בלבד ולא על ידי משפחת נתניהו. זה נאמר בהקשר של מה שנאמר כאן בפאנל. היקף המענה האבטחתי מותאם להערכת האיום, שינה שונה ממאובטח למאובטח. מטבע הדברים, אגף הביטחון אינו יכול לפרט מרכיבי קביעת רמת האיום לגבי אגב, מבטח, אין ספק, אנחנו לא רוצים חס ושלום ששערה תיפול מראשם של יאיר ואבנר, אבל גם דנה אולמרט הייתה בת ראש ממשלה, ואני לא זוכר אותה מסתובבת ברכב שרד של ראש של מדינת ישראל. לא זוכר אותה. אבל זה הנושא הקודם. ראש הממשלה אתמול, חברת הכנסת יחימוביץ', אומר שיש לא מעט חברי כנסת שמסתובבים עם חמאה על ראשם וכולי, עם רכיב בעניין הזה. דיברת בעבר די בגילוי לב על התן וכך הזה שהתקיים בין חברי הכנסת מכל הקשת הפוליטית עם כלי התקשורת. בסוגיה הספציפית הזאת, שסביבה העניין נע, וזה חוק ישראל היום. את נמנעת. פשוט לא סתם נמנעתי, אלא לחצתי על כפתור נמנע, שזה אקט יותר הצרתי מלצאת מהעולם, או לשבת ולא להצביע. כי באיזשהו שלב באמת הרגשתי שהמערכת הפוליטית כולה אחוזה בגרונה, בידי שני עיתונים. ובעצם זה הזנב שמחשקש בכלב. המערכת הפוליטית כולה הייתה נתונה לשיטה. אבל את יודעת אם ראש הממשלה מדבר אפילו במפלגה שלך? אני מניחה שהוא מתכוון, שהוא חושב או חושד שחוק ישראל היום היה מלכתחילה תוצר של איזושהי עסקה פוליטית. אני לא הייתי שם, זאת אומרת, לא הייתי בחדרים האלה, אז אני לא יכולה לומר. יכול להיות שהוא גם צודק, אבל אני גם יכולה להגיד במקביל שלפחות חלק מהאנשים שהצביעו בעד החוק הזה עשו את זה ממניעים טהורים גם, כי הם חשבו שישראל היום מסכן את חופש הביטוי, משמש כלי בידיו של ראש הממשלה, סוג עקיף של מימון בחירות. אני התכוונתי להצביע נגד החוק בהתחלה, אבל בסוף הטיפול של ישראל היום בכל בחוק היה כל כך אגרסיבי, ברוטלי, ומגעיל, שלא רצית להצטרף לזה. שפשוט אמרתי, תודה רבה, לא עובדת אצל אף אחד. היום החלטה של מדיניות חדשה בנושא קנאביס, את בוודאי מברכת. מאוד מברכת. אני הייתי חתומה על כמה וכמה הצעות חוק בעבר. אני גם באמת ברכות לשר גלעד ארדן ששינה את דעתו, וזה לא דבר מובן מאליו. ועישון גרס הוא לא יותר מסוכן, אלא פחות משתיית אלכוהול. אלכוהול מותר לשתות בישראל, לכן אין סיבה שגם לא תהיה אי אפילה. חברת הכנסת שלי יחימוביץ', אנחנו מצפים להודעה בשבוע הבא. אני אגיד לך מילה רק, אני אוהב את גברת יחימוביץ' בגלל שפיה וליבה שווים, וזה נדיר אצלנו במשחק הפוליטי. תודה רבה לכם שהייתם איתנו, אנחנו נהיה איתכם שוב מחר עם מגזין.